שקדישוני במצווי סוף וציבוני על מיקרו מגילה ריחתות אדוני אלוהי הייני מלך ואוהלו שאוצו ניסים לבוי סייני בזמן הזה בריחתו אדוני הייני מלך ואוהלו שהחיוני וקימוני לזמן הזה ויהי במאי אחשוורוש תהי אחשוורוש המוי לך מיועדי ותהי שבע ועשרים ממאי מדינו היו ממים כשבש המלך אחשוורוש על כיסאי מלכי ישראל אשר בשישן אבירו בשנה שולש למלכות עושו משתת חמסורו ועבודו חייל פורס עמודי הפרתם עם ישראל המדינו יספונו ברו יסוי יסוי שקוי מלכיס ויש יקור תפארת גדלו סוי יומים רבים שמוינים עם הסיום.